תמיד אומרים לנו שבהולנד סל הקניות יותר זול בכ-20%. בואו איתי לסופרמרקט בהולנד, זה שנמצא מאחוריי, ונראה ביחד כמה באמת עולים המחירים בהולנד, כך שנוכל להשוות אותם לישראל. אני נמצאת בפינת הלחמים, וכפי שאתם יכולים לראות, המחירים הם פחות מיורו לחצי כיכר לחם. אם הולכים ללחם מלא, מהיותר יקרים, הוא עולה 2 יורו ו-19 סנט, אבל בהחלט אפשר למצוא פה גם כיכר מלאה בפחות מיורו ב-93 סנט, שזה מחיר ממש זול ללחם. בשאר המחלקות בסופר המחירים גם נוחים יותר. כך למשל במחלקת החלב, קרטון חלב 2 ליטר חצי מלא עולה יורו 49 בלבד. חלב מלא אורגני יעלה יורו 35 בלבד לליטר, וחלב משיבולת שועל יעלה 2.59 יורו לליטר. במחלקת הירקות בדקתי ירקות בסיסיים. למשל, חבילה של 6 עגבניות עולה 2 יורו 99. אותו מחיר זהה גם לחבילת עגבניות שרי. חבילת מלפפונים תעלה יורו 29, ושקית פלפלים קטנים צבעוניים עולה פחות מיורו 69 סנט בלבד. 2 אבוקדואים בשלים יעלו ביחד 3 יורו 29, וסך כל החבילה הזאת בשקלים תעלה בין 2.5 שקלים ועד 13.5 שקלים בלבד. במחלקת הפירות, חבילת אגסים עולה יורו 79 ל-500 גרם, תפוחים עולים יורו 49 ל-500 גרם, 2 מנגויים בשלים יעלו 2 יורו 49, והפרי העונתי אפרסק עולה כאן 2 יורו 99. באופן מפתיע, האננס, הפרי המפורסם שמאוד יקר בישראל, יעלה כאן רק כ2 יורו וחצי. כלומר, כל פרי עולה בין 7 ל-12 שקלים בלבד. במחלקת הגבינות, 200 גרם גבינה צהובה פרוסה עולה 3 יורו 97, ובגבינות הלבנות, גבינה לבנה רגילה עולה יורו 38 ל-200 גרם, גבינת שום 90 גרם תעלה יורו 87, וצזיקי 200 גרם יעלה יורו 79. כלומר, כל גבינה תעלה בין 6 שקלים, עד ליקרות ביותר שעלו סביב 13 שקלים. אז הצצתי בעוד כמה מחלקות, ולמשל במחלקת הביצים, מגש של 12 ביצי חופש עולה כאן 3 יורו 29 סנט בלבד, שזה בערך 11 שקלים. במחלקת החטיפים, הצ'יפסים, צ'יפס רגיל עולה פחות מיורו, שזה בערך 3.5 שקלים, וצ'יפסים של חברות יותר מוכרות יכולים גם לטפס עד 2.49, שהם בערך 8 שקלים. במחלקה האהובה עליי, מחלקת השוקולד, שוקולדים פשוטים עולים פחות מיורו 1, שהם שוב בערך 3.5 שקלים, ועד השוקולדים היותר יקרים, שיכולים לטפס ל4.5 יורו, למשל המותג המפורסם טוני שוקולונלי, וזה אומר בערך 15 שקלים לחבילה של השוקולדים הממש יקרים בסופר. במחלקת השתייה הקלה בדקתי קודם כל מים מינרלים. 4 בקבוקי מים מינרלים של 1.5 ליטר עולים בסך הכל 48 סנט, כלומר בערך 1.5 שקל ל4 בקבוקים. בקבוקי סודה, כלומר מים מוגזים, עולים בדיוק אותו דבר. בקבוקי קולה רגילה או קולה זירו 1.5 ליטר עולים 2.25 יורו, כלומר בערך 7.5 שקלים לבקבוק. ולסיום הוידאו היחסית ארוך הזה, לקנח במחלקת היינות בסופר, בקבוק פינו נואר אדום יעלה 4 יורו 29 סנט בלבד, ומרבית היינות בסופר נעים בין 3 יורו לבקבוק ועד 5.5 ליקרים יותר, כלומר מחיר של עד כ-19 שקלים ליין בסופר. ולסיום, הכנתי את רשימת הקניות שלי מהיום, וכפי שאתם יכולים לראות מהמחירים שכאן, עדיין הרבה יותר משתלם לקנות בסופר בהולנד מאשר בסופרמרקט בישראל.